מי שרוצה לדעת איך להכין אנטיפסטי מושלם, חייבת לצפות בסרטון הזה. בנות שאני אומרת להן להכין אנטיפסטי אומרות לי, אבל אני לא יודעת איך זה יוצא, זה לי קשה, זה לא יוצא לי טעים, איך עושים שזה יצא טעים? הנה עכשיו כל הטיפים והסודות שלי לאנטיפסטי המושלם. בחרתי להכין אנטיפסטי ירוק. זה אומר שכל הירקות שיהיו בו יהיו בגווני ירוק ולבן, קישואים, חציל, שבאמת שהוא קצת לא ירוק, אבל בפנים זה תופס, לא יודעת, בצל ושומר. ואחרי זה לרבעים, פתיחות כאלה. פותחת לו את הראש ואת הטוסיק לחצי, חצי. אם הם גדולים ממש, אז גם את החצי הזה אפשר לחתוך לרבע. אז יוצא שמיניות, לא? לחצי, ואת החצי הזה לרבעים. אוי אבא. כמו הראשים שלו. אתם ראשים כאלה מלמעלה? אורך הראשים שלו אני חותכת. עכשיו נסדר בתבנית. תבנית. ואני מסדרת את הירקות פשוט בתוך התבנית. וואו, מסודר יפה. קבלו איזה יפה סידרתי. וכעת לסוד שלי. סוד מספר 1, תרסיס שמן. לא שמן, תרסיס שמן. ופשוט לרסס את הירקות בשכבה שהיא סבבה, כי אנחנו רוצים שהם יתרככו. אני מטבלת רק במלח, פשוט ככה מפזרת מלח. הטיפ האחרון שלי הוא למש בנייר כסף, מלמעלה שכבה של נייר כסף, להכניס לתנור למשך חצי שעה, אז להוריד את הנייר. בזמן שירקות נמצאים מתחת לנייר כסף הם מתרככים. ביוש.